שלום לכולם. אנחנו, יש לנו לוח זמנים די צפוף היום. לפני שאני אתחיל את דבריי, אני רוצה להזמין את פרופסור דלית נאור, דיקנית של מדעי המחשב פה במכללה שמארחת אותנו. אז דלית, בבקשה. וואו, בוקר טוב. איזה כיף לראות אנשים ממש מלאת הערצה. אנשים הגיעו למארגנים, לנוכחים. אני אדבר בעברית, זה בסדר? כי בסוף מדברים לאנשים שפה. אני לא אומרת כל כך הרבה דברי חוכמה. אז ראשית, ברוכים הבאים לבנייני ולמכללה האקדמית תל אביב יפו. שוב, כפי שאמרתי, אני מאוד מאוד שמחה לראות כולכם כאן ולארח אתכם. שמי דלית נאור, אני הדיקנית של בית הספר למדעי המחשב פה במכללה. יש לנו מספר בתי ספר. בית הספר למדעי המחשב הוא אחד המרכזיים, לא המרכזי ביותר כאן. אני רוצה מספר מילים על בית הספר לספר לכם. זה בית ספר גדול, יש לנו כ-800 סטודנטים. אנחנו מכשירים מעל 200 סטודנטים כל שנה. בית הספר יש לו תוכנית יפה, מאתגרת, לא מתפשרת, של הרבה קורסים בסיסיים, כל התשתית הרגילה של תואר למדעי המחשב שיש בכל המוסדות, שוב, הלא מתפשרים והטובים בארץ, ומעליה אנחנו עוטפים אותה בקורסים, מנסים לתת לנו, לסטודנטים שלנו קורסים עכשוויים שיכשירו אותם למקום העבודה, כי בסופו של דבר רוב הסטודנטים שמגיעים אלינו רוצים להשתלב בשוק העבודה ולהיות מתכנתים טובים ורעבים להיות עם אימפקט ולהצליח. אז זה המוטו של בית הספר שלנו, בסיס טוב, לא מתפשר, ומעליו גם בלי להתבייש את הקורסים הנכונים, את ההכשרות הנכונות וכולי. כפי שאמרתי, מכשירים מעל 200 סטודנטים כל שנה, ויש לנו עוד דבר מאוד ייחודי בבית הספר, זה רלוונטי לקהילה הזאת. אחד מקורסי החובה, כלומר קורס התכנות המתקדם ביותר שהוא חובה, הוא קורס ב-C++. לא מעט בגלל אמיר קירש, אני מיד אציין, אבל הבוגרים שלנו יוצאים אחרי פרויקטים מאתגרים ולא פשוטים בשפה הזאת. זה בהחלט מייחד ומאפשר להם להשתלב בדיוק בסדרות הפיתוח של הדברים היותר בסיסיים והיותר קור. אז גם הייחוד של C++. יש לנו גם, אני רוצה לציין פה, תוכנית לתואר שני. בתוכנית, זו תוכנית למאסטר. יש בה שני מסלולים. מסלול אחד עם תזה, מסלול אחד ללא תזה. למי מיועדת? התוכנית מיועדת בעצם לאנשים בתעשייה, למתכנתים, למתכנתות, שנמצאים מספר שנים בתעשייה ורוצים קצת להתרחב, אבל גם בעיקר להתעמק בנושאים במדעי המחשב. התוכנית מאפשרת לקחת מגוון רחב של קורסים לעומק, קורסים מאוד טובים, יחד עם שילוב בעבודה, וגם להתעסק לטעום מחוויית מחקר של עבודת תזה או עבודת גמר אחרת שהיא לא תזה. חוויה מאוד מיוחדת. אנחנו מחפשים בדיוק את אותה סדרה של אנשים מהתעשייה שרוצים לעשות את הצעד הזה. ספציפית, בשנה האחרונה אנחנו יצרנו מגוון מאוד מעניין של קורסים בתחום של מדעי הנתונים, Data Science, AI, כל התחומים החדשים האלה, ואני חושבת שזה יכול להיות סופר מעניין לאותם מתכנתים טובים שאיכשהו פספסו את זה בתקופת ההכשרה, שהם לא למדו את זה באוניברסיטה, זה לא היה קיים, ואילו עכשיו רוצים to get their act together, מה שנקרא, ולהעמיק בתחום, ללמוד את הקורסים הבסיסיים, לעשות אולי איזה עבודת חקר במדעי הנתונים. מי שמעוניין, מאוד מאוד נשמח
לספר לכם על התוכנית ו ולראות אם יש פה איזשהו מאץ'. אני אסיים את מספר הדקות שנתנו לי בהרבה תודה, אז כפי שאמרתי, תודה לכולכם. תודה למארגנים, גם לאקדמית שמארחת פה, והוא יצא, אבל רציתי להודות לאמיר, שהוא באמת אדם ייחודי מאוד, גם בקהילה שלכם, אבל מורה, מרצה, אגדי בבית הספר שלנו, משפיע ואדם עם הרבה כריזמה על הרבה סטודנטים שלנו ועושה הכל בכל הלב. אז תודה רבה ואני מאחלת לכם כינוס מוצלח.